המחצית הראשונה הסתיימה ללא שערים, והשינוי הגדול קרה במחצית השנייה לאחר כניסתו של יוסי מדר, שחוטף עכשיו את הכדור. מסירה לאביטן, 1-0 להפועל תל אביב. ניסים אביטן, מדר מנצל את ההתברברות הזו של הגנת הרצליה. הסיום של אביטן ממש עונג שבת. למרות השליטה היחסית של תל אביב במשחק, הרצליה הצליחה לסכן פה ושם את שערו של בקו. הבעיטה הזו היא של יובל אוחנה. עכשיו הפועל תל אביב. אלון אופיר, חופשי לגמרי, אבל גילארדי הודע. אביטן, עכשיו לאופיר. מדר, זה פוגע שם אבל בשחר כהן, שוב מדר. יוסי מדר, רק בשנה שעברה בהרצליה, והיום הוא חוזר לכאן כמו גדול. הוא מבשל את המנה הראשונה לאביטן ומקנח בשער משל עצמו. עוד לא בן 20, בא מצסקה מוסקבה, ואם ימשיך לכבוש לראשון לציון ברמה של שערו בשבוע שעבר, יהיה ויאצ'סלב מלניקוב מטובי החלוצים בארץ. בהפועל תל אביב הכובש העיקרי הוא ניסים אביטן. הוא היה חסר לבאר שבע השבוע, להפועל תל אביב כבר כבש 3 שערים. הופעת בכורה לאומית היום לשופט שמואל שטרייף, ששימש לו פעם כוון בליגה הלאומית, היום שופט בפעם הראשונה כשופט מרכזי. דגאי, שיקווה מסובב את הכדור בפנים, איזה שער נהדר! ניר שיקווה בנגיעה הראשונה שלו בכדור אולי. 1-0 לראשון לציון, דקה שמינית. יופי של שער. זה מה שצריך לעשות חלוץ. ניר שיקווה עובר את המגן שלו, מסובב ברגל ימין לפינה הרחוקה. מפה אפשר לראות עד כמה הכדור הזה היה מכוון, עד כמה היה מדוד ועד כמה היה מדויק. לבקו יש ידיים ארוכות, אבל שיקווה גבר גם עליהם. מלניקוב כמעט ומגיע לכדור, אבל ראשון לציון היא ששולטת. עזרן, גורדנה, נתחיל למרציאנו, מרציאנו לשער. יופי של הצלה של בקו שסוגר את הפינה היטב. הנה הכנת הכדור של גורדנה למרציאנו, מרציאנו לא עוצר במסגרת, בקו במקום. לא מדר, עושים את אביטן, אביטן שחקן מסוכן. הנה הביתה, איזה שער נהדר, אלון אופיר. דקה 23 והפועל תל אביב מצליחה להשוות. הקהל באדום חוגג עכשיו, והכל לכבודו של אלון אופיר. ניסים אביטן ניסה, הכדור נהדף לאופיר, מניף את רגל שמאל ומכניע את אלימלך. יופי של שער. הנה הבעיטה מדויקת ליד הקורה ופנימה. נימר, שיקווה מצליח לחלץ ממנו את הכדור. מלניקוב יוצא מעמדת נבדל, אבל בא לוקה שיקווה ולוקח ממנו את הכדור, מריץ עכשיו מצוין את אלון אופיר. במרכז נמצאים שניים, הנה הכדור, והכדור בפנים. אלעד בן עמי. שוב ההגנה של ראשון פשלת. היו שם בסך הכל 2 שחקני הגנה מול 2 או 3 של הפועל תל אביב, וזו התוצאה, 2-1. דקה 34 והיתרון הוא של הפועל תל אביב. איפה ההגנה של ראשון לציון? בן עמי הפעם לא נכשל, דוחק רגל. הנה היתרון של הפועל תל אביב. אלימלך היסס אם לצאת או להישאר. הכדור מאחוריו, ברשת. המסירה הזו לא הייתה טובה. מרציאנו שם נאבק וזוכה בעבירה.
והדחיפה הזו הייתה מיותרת. זרני מהכדור, מכין אותו לקושלוק, קושלוק בועט! זה היה כמעט. מדר. אופיר. משחק טוב היום לאלון אופיר. שכבר נאבק איתו. שיקווה עשה דבר לא בדיוק נאה, זרק את הכדור על השופט. ושטייף נראה מה מוציא כלפיו. כרטיס אדום, בצדק. שיקווה מסיים את המשחק. מרציאנו מנסה לעבור. הייתה כאן התנגשות בין מרציאנו לבין הדדי. הנה מרציאנו, דדי יורד, שטייף מורה על יתרון, והמרפק הזה של מרציאנו שולח את הדדי לדשא. הפועל תל אביב איטלקית, אבל אסור לזלזל ביכולת האישית של כמה מהשחקנים הקדמיים יותר שלנו, ואני חושב שכוכבים זה נעשים עם הזמן. זאת אומרת, גם אבי נימני וחיים רביבו ואייל ברקוביץ' הם לא התחילו בתור כוכבים, הם התחילו בתור אלמונים. הפועל תל אביב כמו תמיד הוא הקהל הנהדר שלה, וגם הפעם הגיעו לחולון כ2,000 אדומים ששלטו ביציעים ולא הפסיקו לשיר לרגע. פליקס חלפון, פעם שחקן של הפועל, הגיע לצפות בקבוצתו לשעבר, ולאחר שנופף לקהל אפשר היה להתחיל. המחצית הראשונה הייתה חלשה מאוד עם יתרון להפועל תל אביב. בדקה 33 אלכסנדר ז'יטקוב מציל נהדר את כדור הנגיחה של שרון מימר. ההחמצה של המחצית ואולי של המשחק שייכת לחזי שירזי. הגנת הפועל עושה שטויות ושירזי נשאר לבדו מול ירוסלב באקו. השוער יש כמה דברים להגיד לחברים שלו. במחצית השנייה חלה התאוששות קלה בחולון, אבל דווקא הפועל תל אביב הגיעה ראשונה למצב של שער. פעם שחר כהן כמו שירזי קודם מחטיא ממצב נוח. עדיין 0-0. בדקה 75 מסתיים מבצע טוב של פיזנטי בהכשלה של חזי שירזי. מוטי וניר מנהל דו-שיח עם השופט קליין, אולי דורש כרטיס צהוב. הצרפתי פבריז מש בהזדמנות כמעט אחרונה שלו להציל את הקריירה בחולון, שולח כדור מצוין, אבל באקו משבית לו את השמחה. עכשיו שימו לב לשופט עמית קליין ולהבנה העיוורת שלו עם התקפת הפועל תל אביב. קליין עצמו לא קנה את ההצגה של אלון אופיר שטען כי הוא פעל ברחבה על ידי רונן פייגנבוים. אופיר מוכן להישבע, אבל אנחנו רואים כאן בהילוך איטי ומוגדל, כי לא קורה שום דבר בין פייגנבוים לאלון אופיר. ואז באה דקה 85, יוסי מדר שולח כדור לרחבה, ופייגנבוים בנגיחה אומללה מבשל שער נפלא לניסים אביטן. 1-0 להפועל תל אביב, ואביטן בשער חמישי העונה מבטיח לקבוצתו ניצחון רביעי ב5 משחקים ופתיחת עונה טובה מאוד. הבעיטה האחרונה בסיום הייתה דווקא של המנג'ר משה סיני, וגיבור המשחק ניסים אביטן התעקש להישאר עם הרגליים על הקרקע. דקה שנייה, קרן להפועל פתח תקווה, הגנת תל אביב לא מצליחה להרחיק כדור פשוט. מוטי גקון ובקו עודף. ציבולה לשמיים. עכשיו הפועל תל אביב בהתקפה, כדור אצל יוסי לוי. אל מושכל, מוצא את מדר, זה צריך להיות שער. שייס עודף. אוהדי הפועל תל אביב חוגגים ביציע, הם קיבלו היום 3,000 חולצות על המגרש, בינתיים אין מה לחגוג. עכשיו אנחנו במחצית השנייה, הפועל פתח תקווה עם הכדור. אדורם קייסי מתעתע בשניים, כדור מצוין לרחבה, אלון מאיה מחמיץ. הבחורים של גיא לוי לא מצליחים לכבוש גם השבת. כדור עכשיו אל מדר, עובר מצוין את המגן שלו, מכניס את הכדור לרחבה. אלון אופיר, זה באמת היה צריך להיות גול. שחקני תל אביב תופסים את הראש ובצדק. אבי אזולאי עכשיו עם הכדור, מוצא את מדר. מדר היום היה מצטיין בשורות הפועל תל אביב. בעיטה מצוינת, אבל שייס במקום. עכשיו אנחנו לקראת הסיום, הפועל תל אביב שוב תוקפת מצד ימין. אזולאי עם הכדור, תסריט די דומה של ההתקפה הקודמת. מוצא את מדר, מדר מרים את הראש. בעיטה טובה למסגרת, אבל שייס במקום. שייס היה היום פשוט בלתי ניתן להכנעה. 0-0 גם בסיום. הפועל
הפועל תל אביב התייצבה היום בראשון לציון עם שני הסמלים החדשים שלה שמוכיחים את עצמם עד כה, התלבושת הכחולה ושלום תקווה. תל אביב הייתה טובה קצת יותר במשחק חלש ומשעמם ברוב שלביו, רק תקווה עברית לעיתים, כאן במסירה מצוינת למושכל שבו הייתה הישר לידיו של שביט אלימלך. עירוני לא הפסידה עד כה בבית תחת שרביטו של ויקו חדד, אבל היום היא גם לא התקרבה לנצח והגיעה רק להזדמנויות בודדות. כאן מאיר אסדן מצליח להשתפל בין המגינים, אבל בקו עודף. בהילוך החוזר אפשר לראות שהכדור פוגע בידו של מגן הפועל מוטי פליטר לאחר ההרחקה של בקו, אבל השופט לא שורק לעונשין למרות המחאות של עזרן. במחצית השנייה השתפרה קצת תל אביב. אנחנו בדקה 75, הכדור אצל מושכל שמנסה לבעוט, עירוני עודפת, הכדור חוזר על מושכל, תראו איזה בעיטה, 1-0 הפועל תל אביב. שער נהדר של הפולני של האדומים שהפכו כחולים, מושכל לא משאיר שום סיכוי לשביט אלימלך. אנחנו לקראת הסיום ושוב הפועל תל אביב תוקפת. תקווה עם הכדור, מוצא את ניסים אביטן, הכדור בפנים, אבל השופט יעקב בן חמו פוסל את השער, ביטנת נבדל מוצדקת. בהילוך חוזר אפשר לראות שאביטן היה בנבדל, אבל גם בלי השער הזה הפועל תל אביב מנצחת שבוע שלישי ברציפות. היו כמה תקלות שגם מבחינתנו הם לא היו הכי מחמיאות. ניסינו לתקן והבאנו שחקנים שחשבנו להביא בתחילת שנה, אבל לא התאפשר לנו בגלל קוצר הזמן ובגלל התקציב שלא אפשר את זה. הדוגמה היא גרייב, אבל בסך הכל אנחנו עומדים במה שאנחנו ציפינו מעצמנו. אני מדבר על הצוות המקצועי ועל השחקנים. תל אביב באדום לנצח בפתח תקווה. יתרה מכך, בארבעת המפגשים האחרונים בין הקבוצות היא אפילו לא כבשה ולו שער אחד. פתח תקווה החזיקה יותר בכדור ורק בדקה 14 הצליחה תל אביב לפתח את ההתקפה הראשונה שלה. פוגודין עם ההטבעה. אליהו, איזו עצירה של אס, אבל מושכל במקום כדי לשבור את הבצורת ולהעלות את האדומים ל-1-0. הנה שוב, הנגיחה המצוינת של אליהו, אס מזנק היטב, אבל קזימיש מושכל עם הפנים לשער ולכן הוא מגיע לכדור לפני אבי פלצ'ר, 1-0 כאמור. בדקה 17 היינו עדים לכניסה חזקה ולא ספורטיבית בשלום תקווה. מי שאחראי לכניסה הזו הוא אופיר קופל. המשחק הופסק, קופל ספק כרטיס צהוב ותקווה הורד על אלונקה. תל אביב נותרה ב10 שחקנים למשך כ8 דקות עד שתקווה התאושש. בוארון עם הבעיטה החופשית. קקון, 1-1. תנועה יפה מאוד של מוטי קקון אל הכדור, הסתה מבלי לפגוע במהירות שלו, בקו יכול רק להסתכל, שער נפלא. במחצית השנייה יכלו האוהדים ליהנות מכדורגל משופר, וזה נכון יותר לגבי הפועל תל אביב שהצליחה להגיע יותר לרחבת פתח תקווה. עם קצת יותר ריכוז, אביטן היה עושה מזה שער יתרון. אס מרחיק. מושכל עם ההקבעה, אבל אביטן לא מצליח להוריד את הכדור למטה. לא צריך לקבל את הרושם שפתח תקווה נעלמה, שכן המשחק היה שקול. ציבולה עם ההקבעה, אברבנאל מנסה להגיע אבל מושכל מקדים אותו. יוסי מדר מצליח לשחרר, תקווה! וגם אביטן לא מצליח. 5 דקות מהסיום טענו אנשי פתח תקווה לפנדל. הכדור שמקביע ציבולה פוגע בידו של אלון אופיר בתוך הרחבה. השופט עמית קליין קבע שהכדור פגע ביד וההילוך החוזר די מחזק את החלטתו. פוגודין עובר טוב את מונדי, משאיר אותו מאחור, מוסר לתקווה, תקווה משאיר לפוגודין, שוב תקווה! והצלה גדולה של סגי שטראוס. חילופי מסירות יוצא מן הכלל, גם תקווה וגם פוגודין. תקווה בועט בסופו של דבר ושטראוס מציל לקרב.
גמלר יכול להירגע ולחזור לספסל. הוא אצל מימר, נותן אותו לגיא שערבי, הקפטן של הפועל תל אביב. הרד של פוקודים, קבודי חוטף את הכדור, מוסר מצוין, אברג'יל, הצלה של בקו. עוד לא נגמר. עוד ניסיון אחד. עכשיו זה נגמר. עבירה היא של משה אייזנברג על הדדי, והכדור של הפועל תל אביב. הזדמנות גדולה מאוד לביתר תל אביב, מסירה יפה מאוד של קבודי. תראו את אברג'יל, פנוי לגמרי מול השוער, ובקו שם את הרגל בדיוק איפה שהוא היה צריך לשים אותה. מכאן כבר לא יצא שום דבר. מימר, מסירה יפה לתומר אליהו. אליהו, איזה זינוק יפה של שער. תומר אליהו משאיר 3 שחקנים בפינת הרחבה, שולח כדור יפה מאוד, אבל שטראוס, תראו איזו הצלה. יופי. יוצא מספר 11, אייל בן עמי, ונכנס ניסים אביטן. ניסים מדר ליד הכדור, מקפיץ אותו, והנגיחה הזו למשקוף. זה היה אביטן ועוד הצלה. פוקודין שבא. זה התחיל כאן, בכדור הזה של יוסי מדר. מי עולה לנגיחה? ניסים אביטן שנכנס לפני שנייה, והכדור שלו במשקוף. הרחקה של מונדי. גם פוקודין וגם הדדי אל הכדור. יותר יפה משניהם זהו שטראוס שמזנק ועודף. גיא שערבי להדדי. פוקודין למדר. שיר מאחור את מונדי. עושה עבודה טובה יוסי מדר מאז שהוא נכנס. כדור טוב ליוסי בלס, הכדור עולה למרכז הרחבה. אביטן נוגח בהצלה גדולה של סגי שטראוס. ביום גדול הבחור הזה. כדור יפה ונגיחה עוד יותר יפה. הנה עכשיו הנגיחה ותראו את ההצלה הזאת של שטראוס. כדור אצל תקווה. פוקודין, הדדי בצד שמאל, פוקודין הולך למרכז, יורה, שוב שטראוס, ועכשיו זה צריך להיות בפנים. איך לא? מ2 מטרים כששטראוס לא בשער, ניסים אביטן עושה 1-0 בדקה 82. פוקודין ירה לעבר השער, הפעם שטראוס רק עודף, ואביטן מ2 מטרים לא יכול להחמיץ מכזה מצב. באופן טבעי, כשאתה מקבל הזדמנות לשחק, אתה רוצה להוכיח שהמקום שלך על המגרש ולא בספסל. אני שמח שהיום, למרות ששיחקתי מעט, הצלחתי להשפיע על המשחק ולהביא להפועל תל אביב עוד 3 נקודות. אני שמח. אני מאוד. לפני המשחק חגיגות אליפות לנערי הפועל תל אביב, וזה נתן אולי חשק גם לאדומים הבוגרים יותר. שמחה גדולה אצל נערי הפועל תל אביב, אפילו ברכות מבוני גינסבורג. פתיחת המשחק הייתה שייכת להפועל תל אביב. אנחנו בדקה הרביעית. מררו עם הכדור, מוסקל חוטף לו אותו. ניסים אביטן, 1-0 הפועל תל אביב. העקשנות של מוסקל מוכיחה את עצמה. הטעות הייתה של חנוך מררו. מוסקל מחפש שחקן חופשי. מי נמצא שם? נמצא אביטן. והפועל ביתרון. בני יהודה החלו לתקוף, וזו ההזדמנות הטובה ביותר שלהם. איגור שקבירין בועט למשקוף. וזה עדיין לא מסתיים. עוד הזדמנות לשקבירין, והפעם בחוץ. אנחנו עכשיו במחצית השנייה. זהו תקווה. סגיב אליהו. מדר חופשי, עוקף את גינסבורג בקלות. איפה ההגנה של בני יהודה? 2-0, דקה 71. ההגנה של בני יהודה מגלה חולשה רבה. סגיב אליהו עוקף בקלות את מוטי ססון. מי שומר על מדר? אף אחד. בוני גינסבורג עושה אומנם מאמצים, אבל זה קשה, קשה מאוד. 2-0, הפועל תל אביב. 10 דקות אחר כך, דקה 81,
ושוב מדר חופשי. איפה ההגנה של בני יהודה? השאלה הזו נשאלה שוב ושוב. שגיב אליהו. מדר מחזיר לשגיב אליהו את החוב מהשער הקודם. 3-0. מצב דומה ל-2-0. מדר חופשי, הפעם מחליט לבעוט. גינצבורג מצליח להדוף. מדר מוצא את שגיב אליהו שאומר תודה רבה. הפועל תל אביב מנצחת. תל אביב באדום מגיעה למשחק הזה אחרי ניצחון 5-0 בשבוע שעבר. מכבי פתח תקווה אחרי 4-1. ניסים אביטן מנער מעליו את אסמאעיל עמר ומרים את הרשת. זווית לא נוחה במיוחד. מלול מצליח לקחת בכדור, אבל לא יותר מזה. 1-0 להפועל תל אביב. השיטה של הפועל תל אביב הייתה כמעט מוחלטת. הנה הזדמנות אחת של פתח תקווה, הבעיטה של נג'ואן גרייב. הכדור הולך עכשיו למוטי פליטר. מלול עודף, ואביטן כובש את השני שלו. 2-0 לתל אביב. הרחקה לא מוצלחת של מלול, הישר לרגליו של ניסים אביטן. ככה לא חומקים מהאינטר טוטו. בדקה ה-62 הוכשל ניסים אביטן כ-20 מטרים משער פתח תקווה. יוסי מדר ניגש לביצוע הבעיטה החופשית. בעיטה יפהפייה של מדר, מלול אפילו לא זז. הפועל תל אביב 3-0. מדר חוגג מאז ששלום תקווה נפצע, בשבוע שעבר רביעייה. מיד נראה את השני שלו היום. כדור נפלא ברגל שמאל שלא משאיר למלול שום סיכוי. אביטן יכול לרשום לעצמו גם בישול היום. הפועל תל אביב מנצחת 4-0. הפועל תל אביב תשחק בגביע אינטר טוטו? לנו אין בעיה עם העניין הזה, לנו יש בעיה בהכנה. ואני חושב שמן הראוי שאנחנו נתריע לפני הזמן ולא שבוע לפני פתיחת המשחקים. ואנחנו רוצים להיות במפעל הזה אבל לשחק בצורה מכובדת, ואם אנחנו לא יכולים להעמיד קבוצה שתתמודד בצורה סבירה לפחות, אז מן הראוי שיחליפו את הקבוצה שצריכה להשתתף. והנה שוב התמונות שמגיעות אלינו מכיכר רבין, גיורא צור וציון אנוס. אל הבמה, 1-1, הקהל מריע להם, ציון אנוס נמצא על הבמה. אנחנו על הבמה ונקווה שהצלם שלנו יכול לבוא ולראות אותנו עם יעקב הלל, האיש שבעצם זכה בחמש תארים, 4 אליפויות וגביע אחד, ואנחנו מדברים על 5 שנים לא ניצחה כפר סבא בבלומפילד את הפועל תל אביב, ואם היא ביקשה לשנות את הנתון הזה, היא לא לקחה בחשבון דבר אחד: יוסי מדר. הצגה יומית מצוינת של השחקן הזה הביאה להפועל תל אביב ניצחון גדול. אנחנו בדקה ה-17, מדר ברחבה, מהאוויר, 1-0 להפועל תל אביב. מדר חוגג, אלון אופיר שלח לו כדור מצוין מאחורי ההגנה. יוסי מדר מכין היטב את הגוף, ומהאוויר לפינה הרחוקה, 1-0. השליטה של האדומים במשחק הייתה מוחלטת וכל דבר עבר דרך מדר. הנה בדקה ה-32 התקפה נוספת, מדר מנסה לארגן את השורות, מוכשל, ומיד יוציא בעצמו את כדור העונשין. שימו לב, התקפה של הפועל תל אביב ב3 מסירות, פוגודין הפעם לאופיר, אופיר לבד ברחבה, ו2-0 להפועל תל אביב. אלון אופיר הפעם צמח, שוב כדור ארוך של פוגודין הפעם מאחורי ההגנה של כפר סבא, מוצא את אלון אופיר לבד ברחבה, כדור קופץ פעם אחת, פעמיים, ובין הרגליים של שייזינגר. הפועל תל אביב למעשה הכתיבה את כל הקצב של המשחק הזה, ובדקה 40 יצאו אדומים למתקפה נוספת. כפר סבא פשוט לא מתקרבת לכדור, עוד כדור ארוך, מדר שוב משתלט, 3-0. מדר עושה ברחבה של כפר סבא מה שהוא רוצה, ומספר 7 באדום, המספר שהאוהדים כל כך אוהבים. שייזינגר רואה את מדר יותר מדי פעמים ברחבה ופחות מדי פעמים את הבלמים שלו, 3-0. במחצית השנייה התמונה לא השתנתה. פוגודין לעדדי, מסירה פנימה לכוכב המשחק, למדר, ושימו לב עכשיו, לוזובסקי נכנע, ועכשיו גם שייזינגר נכנע, 4-0.
הגנת כפר סבא שואלת איפה יוסלה? הנה יוסלה, מסדר להפועל תל אביב רביעי, ולעצמו את השלושה. ארלוזובסקי חסר אונים, וגם השוער נכנע מקרוב. בדקה ה-53 קולט פאקו ניסיון בודד של כפר סבא, אבל לפתע מחליט לעזור בצורה מקורית לחלוצי כפר סבא. שימו לב לשוער הפועל תל אביב. כמעט שער עצמי נדיר, בהמשך הוחלף פאקו ולא כל כך אהב את ההחלטה הזו של סיני. אבל זה באמת היה ניסיון בודד, האדומים המשיכו לתקוף כל הזמן, החמיצו רבות, עד שבאה הדקה ה-60. פוגודין מסדר את ההתקפה, שולח היטב את מדר בין כל ההגנה של כפר סבא. 5-0 הפועל תל אביב. שיתוף פעולה מצוין בין פוגודין למדר, מדר הופך להיות הסיוט של שייזינגר. 4 שערים במשחק אחד, תצוגה גדולה של כדורגל. אף פעם עוד לא הבקעתי 4 שערים, ואני שמח שזה קרה לי היום. תמיד רציתי להכניס 4 שערים, תמיד זה היה החלום שלי לפני כל משחק, ואני שמח שעשיתי את זה. הוכחתי לעצמי שעשיתי את זה. 4 שערים ועוד משקוף אחד, וזה לא היה רחוק שיהיו 6 שערים מבחינתך. כן, אני הייתי רעב היום, באתי רעב למשחק ורציתי מאוד להכניס כמה שיותר שערים. אני שמח שהיה לי את המזל הזה, והצלחתי להכניס 4 שערים, ואני אמרתי עוד פעם, הלוואי שאני אתן שבת הבאה גול אחד יהיה מספיק לי. ויצמן דוד, אתה מגיע אלינו מרחוק. אני מגיע מקריית שמונה, והגענו להתארח פה באזור תל אביב, ועקב זה שבאנו להתארח בתל אביב, אז הזמינו אותנו, הנהלת מכבי תל אביב, אירחו אותנו ב-200 אוהדים של קריית שמונה, ובאו לעודד את מכבי תל אביב עקב מה שקורה עימות בקריית שמונה. והאוהדים מקריית שמונה ראו היום יחד עם שאר הצופים בבלומפילד את זוהר, קלינגר ושוהם ממכבי תל אביב עם קרחות, עדות לניצחון בגביע בשבוע שעבר על בית"ר ירושלים, בתקווה שזה יעזור גם בליגה. בלומפילד היום צבעוני ומלא עד 0 מקום, הצבעים מיותר להגיד אדום וצהוב. הפועל תל אביב באדום הייתה טובה יותר במחצית הראשונה, בעיקר בזכות מספר 14 שלום תקווה שחיפה גם על חסרונו של פוגודין. הכדור עכשיו מגיע לתומר אליהו, טעות בהגנת מכבי תל אביב, סגיב אליהו משתלט על הכדור, כדור ליוסי מדר, ועדיפה מצוינת של אוברוב. הזדמנות טובה ליוסי מדר, אבל הוא בעט גבוה מדי. מן העבר השני, כדור אצל נחמן, הוא עובר בקלות את יוסי מדר, ושימו לב מה קורה עכשיו, אלון אופיר מתייצב מולו בידיים פרוסות, נחמן בועט, הכדור פוגע בידו השמאלית של אלון אופיר, אבל השופט ליפקוביץ' לא שרק לכדור עונשין מ-11 מטרים לזכות מכבי תל אביב. המשחק היה מהיר מאוד, התקפה רדפה התקפה של הפועל תל אביב כעת, טעות של אוברוב, מוסקה לא משתלט על הכדור, בסופו של דבר אוברוב קולט. שוב התקפה של מכבי תל אביב, כדור מגיע לדריקס, מוריד אותו לחיים חג'אג', חג'אג' מגביע, ואיציק זוהר בנגיחה מצוינת, וזה היה קרוב. איציק זוהר בנגיחת ניטור על האלי דריקס. אנחנו במחצית השנייה, הכדור אצל שלום תקווה, ושימו לב מה הוא עושה יחד עם יוסי מדר, דאבל פס מצוין, והכדור הזה בחוץ. הכדור הזה הכניע אמנם את אוברוב, אך לא את השער. עדיין 0-0. עוד התקפה של הפועל תל אביב, אלון אופיר, טעות גסה של אוברוב, ושלח מרחיק מהקו לפני שסגיב אליהו מגיע. עוד התקפה של הפועל תל אביב, הפעם זה קזימיץ' מוסקל, הוא מנער בקלות מעליו את אבי נימני. מוסקל בהחלט גם הוא היה לא רע בהפועל תל אביב. תראו את הפריצה הזאת של מוסקל, עדיין מוסקל לבד מול כל ההגנה של מכבי תל אביב, נעצר רק אצל אוברוב. לקראת הסיום מכבי תל אביב מתחילה ליזום, להפועל תל אביב אין כל כך אוויר. נחמן, נגיחה של דריקס, ובקו עודף בקצות האצבעות. קשלצב נכנס במכבי תל אביב, הוסיף לה עוד תנופה, כדור אצל חג'אג' והוא מופל על ידי יוסי בלס. כדור חופשי למכבי תל אביב, אבי נימני עם הכדור החופשי, דריקס ובקו עודף שוב. עכשיו בקו בהחלט היה טוב במשחק. עוד הזדמנות למכבי תל אביב, אבי נימני החל לקחת את היוזמה, נחמן, קשלצב בעקב, ושוב בקו קולט. בדקות האחרונות שליטה כמעט מוחלטת של מכבי תל אביב, כדור אצל שוהם, נימני, כדור לקלינגר, הוא מצליח להשתלט על הכדור, מכניע את בקו, מימר מרחיק מן הקו, ובסיום 0-0. כמובן שנהנתי, אני חושב שלא רק אני, גם הקהל, למרות שהתוצאה היא רק 0-0, אני חושב שהיה משחק גדול, משחק יפה, אני שמח על משחקים כאלו בסך הכל. איך הדרבי הזה ביחד לזה של ליאז'? תשמע, זה מנטליות אחרת, צורה אחרת. מאז שהייתי ילד, תמיד דיברו על הדרבי תל אביב, ואני שמח שהייתי שותף היום לדרבי כזה. אמנם זה דרבי מיוחד, הייתי שמח מאוד היום. חבל שלא נכבשו שערים במשחק, אחרת הייתה פה תצגת כדורגל יפה מאוד.
תיקו 0 לדעתך משקף את מה שקרה פה היום? יכול להיות ששתיים. מכבי יפו בכחול צריכה ניצחון בהפרש של 7 שערים לפחות מול הפועל תל אביב כדי להישאר בלאומית, וגם כך היא תלויה בשכנותיה, אבל את הפועל תל אביב זה לא מעניין. קובי הדדי קובע בדקה השנייה למשחק 1-0 לקבוצתו, שער בכורה שלו. תל אביב ממשיכה ללחוץ, חגי לוק בועט מהאוויר ובלו שבקה עודף ומציל את יפו. יפו נחלצת מזה. בדקה 26 מכבי יפו סוף סוף יוצאת להתקפה ראשונה מסוכנת, כדור לעברו של איציק סוויסה, סוויסה מול הכובש קובי הדדי, רוצה לחדור להרחבה, עדיין איציק סוויסה מחכה שמישהו יעזור לו, ואז מגיע לעזרו אבי פיטוסי, פיטוסי מגביה את הכדור, ומה עושה מוטי פליטר, כובש בצד הלא נכון, 1-1. מכבי יפו אפילו לא שמחה, היא יודעת שמצבה קשה, הפועל תל אביב ממשיכה לתקוף גם במחצית השנייה, אנחנו בדקה 67, פוגודין, איזה יופי של שער, 2-1 להפועל תל אביב. גם פה לא רואים יותר מדי שמחה, אפילו לא אצל הכובש, אדישות משהו, מקום 50 מובטח להפועל תל אביב. שוב ניסיון של יפו, ונידל מחמיד נוגח לקורה, והפועל תל אביב מרחיקה. וזו החטאה של הקפטן של יפו. אבל אז בדקה 82, אביבי זוהר מגביה להרחבה, הכדור מגיע לתמיר נצר, והוא משווה ל-2-2. אבי דבח לא מצליח להרחיק, ועכשיו משום מה מכבי יפו נזכרה להתחיל למהר. אבל התקווה של יפו נמשכה בדיוק 4 דקות. מי שסגר את הסיפור הזה היה שלום תקווה. תראו מה הוא עושה כאן למגיני יפו, ואיזה יופי של שער, 3-2 להפועל תל אביב. תקווה חוזר בגדול אחרי פציעה. הפועל תל אביב לא מסתפקת בזה, היא רוצה עוד, ואנחנו כבר בדקה ה-90. כדור אצל קזימיש מוסקל, הוא שולח להרחבה, ואביטן קובע 4-2. מלך השערים של הפועל תל אביב סוגר 12 שערים העונה, ויפו אומרת שלום בטוח ללאומית. שלום תקווה מזכיר לנו מה יודע לעשות, ואם יפו הייתה צריכה לנצח